הייתה לי תחושה בשיחה שהייתה לך מקודם עם העיתונאים, שאתה יוצר איזושהי הפרדה בין האדם לאומן. באיזשהו מקום יש לך תמיד התלבטויות בין האנושי ובין היצירת האומנות. כלומר, יש איזו סתירה לפעמים בין הדברים האלה? כן. מיקי קאם פעם אמרה לי, שהדבר שהכי קשה לה זה לעבוד על קומדיה. כי אתה קורא את התסריט, אתה נשפך מצחוק, ואז אתה צריך להתחיל לעשות חזרות. ובפעם השלישית והחזרה הרביעית זה כבר לא מצחיק אותך, אתה כבר צריך לעבוד על זה. ואז יש הפרדה מסוימת. ככה גם בשירים. אתה כותב שיר והוא מאוד מרגש אותך, אבל אז אתה נכנס לתהליך שאתה מפיק את השיר עוד ועוד, ואתה מחפש את המקומות להתרגש מהם. ולפעמים אתה לא בדיוק מוצא את זה, אבל אתה מוצא את זה ממקום אחר. ולכן יש משהו שהוא ממש, היגעת ומצאת תאמין. וזאת עבודה מייגעת, סיזיפית, אבל עם המון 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 סיפוק של הגשמה. ולכן אתה מצד אחד עובד על שיר מרגש, אבל אתה צריך להיות טיפה יותר ישיר וקשוח עם הנגן. אז יוצר איזושהי סתירה מסוימת, כן. עד כמה באמת האומנות משפיעה על החיים הפרטיים שלך? כלומר, איזה מחיר אתה באמת משלם? מה שאני לקחתי החלטה שכשאני עובד על אלבום או על הופעה, על כל יצירה, אני לא רוצה לעבוד על האלבום, אני לא רוצה ליצור את היצירה, אני רוצה לחיות אותה. ולכן מתוך החלטה, יש לי זכות גדולה שאנשים הולכים אחריי, כי זה לא מובן מאליו שנגנים ואנשים ילכו אחריי בצורה כזאת. ואנחנו נכנסים לחדר חזרות או לאולפן ב-9 בבוקר ויוצאים ב-11 בלילה. רק בצורה כזאת אתה יכול להיכנס לצלילה שאין שום דבר אחר. ואתה מוזמן דרך אגב לבוא לחדר חזרות מ-9 בבוקר עד 11 בלילה לתהליך מאוד מאוד עמוק של לחיות את האלבום או לחיות את המופע. ושאלה נוספת והאחרונה, אני מדבר על התמהיל. יש המון ספונטניות במוזיקה שאתה בוחר ועושה, עם המון שפות והמון זמרים, והרבה דברים שהם בעיניי לפעמים לא צפויים. זה קונספט שמנחה אותך, כלומר להעשיר את התמהיל, לתת לדברים לזרום. כן. בסופו של דבר, עד היום השתתפו בפרויקט יותר מ-95 זמרים ונגנים. הצעירה בהן בת 16 והצעירים ברוחם, 83 ו-91. כל אחד מהם צריך את האווירה הנוחה בשבילו. יש אנשים שנוח להם יותר באולפן, יש אנשים שיותר נוח להם להקליט אצלם בבית, בסלון שלהם. יש אנשים שמעולם לא נפגשו עם מיקרופון. חייבים להיות עם איזושהי פתיחות וספונטניות בתהליך היצירה. אני שואל בעיקר על העניין האתני. אתה פתוח להמון תרבויות, להמון שפות. מאיפה זה מגיע? מי שלא יודע, הכלי הראשון שלי הוא אקורדיון, שבדור מסוים מי שמנגן אקורדיון הוא חברמן. בדור שלנו זה היה סיבה טובה לחטוף קצת מכות בבית ספר, אבל אני מאוד מאוד שמח שזה השורשים, כי זה בעצם הכלי האולטימטיבי למוזיקת עולם. וגדלתי על הוואלסים הצרפתיים או על הטנגו מארגנטינה, וזה כלי שהוא נשמע שונה במוזיקת קאנטרי בארצות הברית או במוזיקה קובנית. אני חושב שזה תמיד השאיר את האוזניים ואת העיניים פקוחות. גם אבא שלי היה מביא כל יום שישי באופן קבוע. כל יום שישי הוא היה מגיע עם תקליט הביתה, והיינו שומעים אותו במהלך השישי שבת. זה היה יכול להיות מוזיקה ברזילאית או משהו, זמר אמריקאי, וזה תמיד השאיר אותנו פתוחים להרבה דברים. כשאתה חושב על העתיד, אז יש גם איזשהו היבט פילוסופי, מה יקרה בעתיד עם האומנות שלי, עם היצירה שלי, עם עצמי? אני נמצא במצב שאני מנסה מאוד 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 עכשיו ליהנות מהרגע. ממש ממש ליהנות מהרגע עצמו. אבא שלי סיפר לי סיפור מצחיק על זה, כשסיפרתי לו שאני מנסה מאוד ליהנות עכשיו ולא לתכנן קצת. אז הוא אמר לי שהוא היה משהו כמו יועצת השקעות כזה בבנק, הייתה לפניו בתור מישהי ככה בת 93-4, צעירה ברוחה ככה, והיועצת השקעות אומרת לה, תשמע, את יכולה לסגור את הכסף לזה 3-4 שנים, והוא עושה זה, והיא מסתכלת עליה, הצעירה ברוחה, ואומרת לה, תשמעי, אני בגילי כבר לא קונה בננות ירוקות. אז ליהנות מהרגע. בהצלחה. תודה רבה.